אני לא מאמינה שהגבר שלי ישתנה. אני לא מאמינה שהוא בכלל רוצה לעשות שינוי. המשפט אני לא מאמינה צריך להתחלף עם המשפט אני לא רוצה שהגבר שלי ישתנה. אני לא רוצה שהוא יהיה אחר. כשאת מחליפה את המילים האלו, את בעצם מגלה שההתנגדות בכלל קיימת בתוכך. כי אם אני לא מאמין בך כשאת מגיעה אליי לייעוץ זוגי, מלכתחילה זה אומר שאני לא נותן לך תקווה. אבל בגלל שאנחנו קיימים במציאות סטטיסטית, וכל ההסתברויות קיימות, כל המימדים המקבילים קיימים, זאת אומרת שיש אחת כמוך שכן מאמינה וכן רוצה הגבר שלה ישתנה, האופציה קיימת. את רק צריכה להתחבר לציר הזמן הזה. ועכשיו, השאלה הגדולה כאן היא למה את לא מאמינה, או יותר נכון, לא רוצה שהגבר שלך ישתנה. אולי בעצם מכורה לתודעת הקורבן או לסיפוק הרגשי שקיים בתוכך מתוך איזשהו מקום של התמכרות. כי ההתמכרויות שלנו באות בהשלכה של הפרשת הורמונים. כשאנחנו מרגישים משהו, הורמון מופרש אצלנו בגוף, אנחנו הופכים מכורים לו. רק כך אנחנו בעצם מכירים את עצמנו, רק כך הסיפור ממשיך להיות מסופר, וכך אנחנו מזהים את האגו שלנו. זה הסיפור שסיפרנו עצמנו. זאת אומרת שאישה קמה בבוקר ורגילה כבר 10 שנים לראות את הגבר שלה בסיטואציה מסוימת שבה היא מרגישה שהיא לא מאמינה או לא רוצה שהוא ישתנה בכלל. אז היא כבר קבורה בתוך הלופ הזה והיא מכורה למציאות הזו. התמכרות זה משהו שאנחנו לא יכולים להפסיק, והתמכרות קיימת מהתנגדות, ממקום של אני לא רוצה.